שלום, שמי חנה, ובאתי לספר לכם סיפור, סיפור שנקרא מעגל ה-99. שמעתם? אם לא, שבו והקשיבו, ואספר לכם. בארץ רחוקה, חי לו מלך, היה לו מכל טוב, אבל לא הייתה לו שמחה, תמיד היה עצוב. וכמו שבכל הסיפורים, למלך עצוב היה משרת מאוד שמח. תמיד שר, רקד, עשה הכל בשמחה. מה שביקשו ממנו לא היה קשה. ואת המלך זה מאוד הרגיז. יום אחד קרא המלך למשרת ואמר לו, אני רוצה שתגיד לי, מה סוד השמחה שלך? מה זאת אומרת? למה שלא יהיה שמח? הכל טוב. מה טוב? אתה משרת, אתה גר בבית עלוב. לא, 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 אדוני המלך. אני גר בארמון, עובד בארמון, יש לי בית לאשתי, לילדיי. מה רע לי? למה שלא יהיה שמח? המלך כעס מאוד. אתה משקר אותי, אמר המלך. אדוני המלך, אני לא משקר. אני אומר את האמת. תדע לך שעל דברים הרבה יותר קלים תליתי את האנשים על העץ. אם אמצא שאתה משקר, סופך יהיה על העץ. המשרת לא הבין. יצא והמשיך לשיר. והמלך כעס מאוד. קרא ליועציו ושאל אותם, אולי מישהו מכם יכול להסביר לי מה סוד השמחה של המשרת? איך הוא יכול לשמוח? גם בבית קטן, בקושי מקבל כמה פרוטות ממני, מה הוא שמח? אמר אחד היועצים, אדוני המלך, זה משום שהוא לא נכנס למעגל ה-99. סליחה, סליחה, אומר המלך, מה זה מעגל ה-99? תסביר לי. אמר היועץ, אדוני המלך, בוא נשאר שנינו ואסביר לך. כשיצאו יתר היועצים, אמר היועץ החכם למלך, אני לא יכול להסביר לך, אני רוצה להראות לך. בוא באמצע הלילה, בלי אף אחד, רק תכין שקית, ובשקית תשים 99 מטבעות זהב. לא יותר ולא פחות. ותצרף פתק, ובפתק יהיה כתוב, זכית באוצר משום מסירותך הרבה. זה הכל. המלך היה מאוד סקרן. חיכה לדעת, מה הסיפור המשונה הזה? הלילה נפגשו היועץ והמלך. כשהמלך לבוש בגדים פשוטים כדי שלא יכירו אותו, והלכו אל הבקתה של המשרת. חיכו בחוץ. את השקית עם הפתק תלו על ידית הדלת, דלת הכניסה. והנה עם אור ראשון המשרת קם, שמח, שר, רואים אותו מארגן לו את הדברים כדי לצאת, הוא יוצא לקראת יום עבודתו, והנה הוא מוצא את השקית על הדלת. פניו מתפלאים, הוא איננו מבין מה זה. הוא נכנס הביתה, קורא את הפתק, ואומר, אכן, זכיתי באוצר. פיזר את מטבעות על השולחן, המון מטבעות, בחיים הוא לא ראה כל כך הרבה מטבעות זהב, סידר וארגן כל ערימה וערימה, בכל ערימה שם 10 מטבעות זהב. ערימה ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, חמישית, כשהגיע לעשירית, וואו, חסר מטבע. מה זה? גנבו לי.
מישהו לקח את המטבע, לא יכול להיות שאין פה עוד מטבע. הסתכל מתחת לשולחן, ליד השידה, בחוץ על יד הדלת, ולא מצא. חזר בפנים נפולות ואמר, מה אעשה? איך אשלים את המאה מטבעות? ישב וחשב והגיע למסקנה שיהיה עליו לעבוד 5 שנים שלמות על מנת להשיג עוד מטבע זהב אחת. אחר כך הוא דיבר על עצמו ואמר, בעצם, אם אני אקח עוד עבודה ואשתי גם תלך לעבודה, אז אולי בשנתיים נצליח להשלים את 100 המטבעות. וכך יצא ליום העבודה כבר לא שמח. כבר לא שר. הגיע לעבודה, עשה את תפקידו בפנים זועפות. יום, יומיים, 3, אחרי חודש קורא לו המלך ואומר לו, משרתי, מדוע פניך עצובות? מדוע אתה כועס? המשרת אומר, מה, אני לא עושה את העבודה בסדר? יש לך טענות? דיבר כך אל המלך, והמלך אמר לו, אתה עושה את עבודתך, אבל אתה לא שמח, אתה לא שר, אתה לא רוקד, קשה לראות אותך כך. והמלך חיכה עוד קצת ועוד קצת, ואחרי עוד חודש הוא פשוט פיטר את המשרת, כי המשרת הביא עצב וכעס לארמון. הייתם מאמינים? מה קרה לו? איך קרה שהוא שינה את פניו? הוא נכנס למעגל ה-99. הוא לא רצה להיכנס, אבל הוא נכנס, ולכן הוא לא היה מרוצה. הוא ראה רק את ה-N, שזה מטבע אחת. הוא לא ראה את היש העצום. כמה נכונים דברי חכמינו זיכרונם לברכה, האומרים, איזה הוא עשיר השמח בחלקו. תודה רבה.